קבוצת אנשים חיכו לאוטובוס מספר 412. מחכים 5 דקות, 10 דקות, 20 דקות, הוא לא מגיע. אנשים מתקבצים, מתקבצים, מתקבצים. עשרות אנשים, 30 אנשים, 50 אנשים. איפה הנהג? אנשים עצבניים, כועסים. בוא נעבור הנהג, בוא נעני תובע אותו, לא יודע מה. תהיית את הטלפון של המפקח. מחכים 25 דקות עד שמגיע האוטובוס, אבל לא 412, 309. פותח הנהג את הדלת, שלום, תיכנסו. הוא לא, אנחנו מחכים ל-412, איפה הנהג? איזה חוצפה, אנחנו נתבע את החברה הזאת. אומר להם הנהג, אני מבין, תנו לי לבדוק שנייה כמה דקות. סוגר את הדלת, מרים טלפון, טה-טה-טה-טה, פותח את הדלת, מחליף את המספר, במקום 309, 412, אומרים, חבר'ה, תעלו. אני אעשה לכם ג'סטה, אני אקח אתכם. כולם עולים, בוא נה, איזה גבר, איזה מלך אתה אחי, אלוף, אלוף. כולם מבסוטים, נוסעים, הנהג שלנו חבר'ה, מן, הוא ייקח אותנו, לאן שצריך. נוסעים, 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 יורדים, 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 עד שנשאר נוסע אחד אחרון. ניגש, יהודי מבוגר, ניגש לנהג. אומר לו, תקשיב, אני פנסיונר של חברת האוטובוסים האלה. אני רוצה להגיד לך שאני שנים בעסק ואני יודע דבר אחד. אין כזה דבר שאוטובוס יצא מהמסוף עם מספר כלשהו ויחליף בדרך. ספר לי מה היה כאן. אומר לו הנהג, אוקיי, אני אגיד לך, תקשיב. האמת היא שאני 412. יצאתי מהמסוף בדרך, קיבלתי טלפון מאשתי, בלגן, הילד, אכן הלאה, התעכבתי, התעכבתי, אמרתי, יו, אם אני מגיע, חונקים אותי. אמרתי, אני חייב לתת פתרון. מצאתי את הרעיון הזה, תראה איך הם מבסוטים. יקיריי, מה ההבדל? תקשיבו לי טוב, מה ההבדל? הרי הנהג לא החזיר להם את הזמן, לא החזיר להם את הכסף, לא פיצה אותם. למה בהתחלה היו כועסים עליו, עצבנים עליו? בפעם השנייה אהבו אותו, סמכו אותו, היו נשקים אותו אם לא היה קורונה. מה ההבדל? בפעם הראשונה אנשים באו בגישה, מגיע לי, מגיע שהאוטובוס יגיע, יגיע בזמן, סליחה, מה קורה פה? היו עצבנים. בפעם השנייה הם הרגישו, בוא הנהג לא חייב לנו שום דבר. מה, הוא עושה לנו טובה? הוא עושה מעבר למה שהוא צריך? כל הכבוד, הוא מלך! יקיריי, זה סוד האושר בחיים. אם תצאו מנקודת הנחה, אשתך חייבת לך, בעלך חייב לך, העירייה, המדינה, ביבי, מי שתרצו, חייבים לכם. תהיו עצבנים, כועסים וממורמרים. תתייחסו לזה ככה. אלוקים לא חייב לי כלום. ממילא תודה אלוקים על העיניים, על האף, על הרגליים, על החיים. תתייחסו לזה בצורה כזאת. אף אחד לא חייב לכם כלום, ואז יהיה לכם הכל בהצלחה.